אתמול היה הילולה של הגאון הרב בן ציון אבא שאול. הוא נולד בירושלים ביוטט בתמוז שנת תרפד 1924, חייבים לדבר עליו, תכף תראו למה. הוא היה ראש ישיבת פורת יוסף, בצעירות שלו הוא למד בתלמוד תורה בני ציון, הוא עסק בתורה מתוך רעב ולא גילה את זה אפילו לאימא שלו. בשנת תפשין עבר ללמוד בישיבת פורת יוסף, ההתמדה והשקידה שלו בלימוד וההנהגות המיוחדות שלו יקנו לו וזיכו אותו בשם חכם בן ציון חסיד. כל מי שבא במגע עם הגאון לא יכול היה שלא להתפעל מנועם זיו הליכותיו, מהיחס שלו לזולת, מטוב ליבו הגדול. מעולם הוא לא חסך מהזמן שלו על מנת להקשיב למצוקת הזולת, לתמוך בדברים, לסייע בעצה, לחלוק בנסיעת העול. הוא השכין שלום בית בין מאות של משפחות. לפעמים כשהיה שומע צרות של יהודים הוא היה פשוט מתחיל לבכות, היה בוכה, דמעות. האהבה שלו לא הצטמצמה לחוג מסוים או למגזר מסוים, הוא אהב כל אחד עם ישראל, כל אחד שבא אליו הוא מצא אוזן קשבת, קיבל כל אדם בסבר פנים יפות, בענווה ובחן, בעוזר ומסייע כמה שיכל. במשך עשרות בשנים העמיד אלפים של תלמידים. ההתמסרות שלו להרבצת תורה הייתה להגדה עוד בימי חייו, עד כדי כך הייתה גדולה המסירות שלו בהרבצת התורה, שהוא אמר פעם, יכול להיות כי כל מה שחליתי משום שמסרתי את כל כוחותיי בשיעורים לתלמידים, ואימצתי את עצמי יותר מדי. עיקר עיסוקו כל ימיו היה בתורה לשמה, תמיד הוא ברח מהשררה והפרסום והכבוד, לא היו רואים אותו שם. הכניס אלפי ילדים בבריתו של אברהם אבינו, היה מוהל מוסמך ובקי עד לשיתוק שהוא לקה בו ב-15 שנים האחרונות שלו, היד הימני שלו לא תפקדה, הפסיק למול. שימש גם בתור שוחט ובודק מומחה, החיים שלו היו מלאות בתלאות וסבל, מנעוריו ועד אחרית ימיו היה מוקף בתחלואים ובייסורים קשים, שבן אדם רגיל מן השורה היה כבר משתגע, אבל עליו תמיד היו רואים שהוא מחייך, היו רואים את המאור פנים שלו, וכולו היה אומר שמחה וטוב לבב. שנים היה חי בדירת חדר עם מטבחון, והוא כולו שמח ומאושר, דירה פשוטה וקטנה. כל הימים שלו שהוא היה נכנס לאולם הישיבה ללימוד תורה, הוא היה עושה הקפה דרך המרפסת ונכנס בשקט כדי שלא להטריח ולא להפריע ללומדים, שיראו אותו יעמדו, לא רצה. אותו דבר גם לבית הכנסת, הוא היה נכנס בעת פתיחת ההיכל, כולם עומדים, אני נכנס, לא רוצה להטריח אף אחד. והוא נפטר דרך אגב בתאריך לידה שלו, ביוטט בתמוז 1998, כשהוא בן 74, הוא קבור בסנהדריה, בבית העלמיד בסנהדריה בירושלים, איפה שקבור הרב עובדיה. מסופר על ילד בן 5, שהיה משותק מלידה לא עלינו, והביאו אותו לפני הרב, וציווה אותו הצדיק, תושיבו אותו מולי. הוא שם לו שתי ידיים על הראש וברך אותו, אחרי זה אמר לו קום ותיגש אליי. ככה אמר לו, קום ותיגש אליי. מיד הילד נעמד והתקרב אליו. בתעודת השחרור מבית החולים, מבית הרפואה הדסה, צינו הרופאים, התברך על ידי רב והתרפא. ככה כתוב. לפעמים היו נכנסים אליו במוצאי יום כיפור, פעם אחת נכנסו אליו במוצאי כיפור אבא והבן שלו. הבן שלו היה בן 6 והוא היה חולה בצליאק. צליאק זה מערכת העיכול, היא לא סובלת כל מיני דגן, לא יכול לאכול לחם, לא יכול לאכול כל מיני מזונות, עוגיות, שום דבר לא יכול לאכול. הרב לקח צלחת של עוגיות, שם לפני הילד, לקח אחד מהעוגיות, ואמר לו, קח תברך עליה. האבא נבהל, אם הילד אוכל דבר כזה הוא יכול לקרוס, זה סכנת חיים שילד אוכל דבר כזה. אמר לו, אל תפחד, הרגיע אותו. הילד ברך, אכל את העוגיה, המחלה נעלמה. אין מחלה, נעלמה לגמרי. כשהוא השתתף פעם בסעודת מצווה, ניגשה אליו בעלת הבית, והיא ביקשה ממנו, תברך את הבת שלי, נשואה, תברך אותה בבן זכר. אז הוא אומר לרב, תיפקדי בעזרת השם. אז היא חשבה שהוא יחליף בינה לבין הבת שלה. אמר לה, לא, כבוד הרב, אני בסדר, הבת שלי צריכה בן זכר. אז הצדיק צחק, והוא אמר לה, גם ברוכה תהי, עכשיו תקראי לבת שלך. הוא בא והוא ברך גם אותה, ואז הוא הוסיף, מה, אני לא מבין, לא יכול להיות שגם האמא וגם הבת הם ילדו כאחת. גם האמא וגם הבת ילדו באותו שבוע. פעם נכנסה אחת, אישה אחת לפני הרב לקבל ברכה, והרב אמר לה, מי שברך אמותינו הוא יברך את הדסה בת פלונית. ככה הוא ברך אותה. האישה אמרה לו, מחילה כבוד הרב, זה לא השם שלי, לא קוראים להדסה. הרב לא הגיב. אחרי שהיא יצאה, היא החליטה לחקור את אמא שלה, מה באמת השם המדויק שלה. וכשהתקשרה לאמא שלה, אמא שלה אמרה לה, תשמעי, נתנו לך כשנולד שם נוסף, כי את נולד בבית הרפואה הדסה. יש לך שם נוסף וקוראים לה הדסה. אבל במשך הזמן החלפנו את השם הזה בשם אחר, פלא פלאים. אמא שלו הייתה צנועה, מדקדקת במצוות, מזכה את הרבים, מסתפקת במועט, היא ביקשה רק שהילדים שלה היו גדולים בתורה וביראת שמיים, ולכן הייתה מוסרת נפש למרות המצב הכלכלי הקשה שלה. ומה הייתה עושה? מסתובבת בין בתי כנסיות, בתי מדרשות, נכנסת פנימה, נותנת צדקה ואומרת לרבנים, תתפללו על הילדים שלי, מה צריכה? הם חולים? לא, חס ושלום.
שהם יצאו גדולים בתורה וביראת שמיים. וברוך השם זכתה, זכתה להעמיד את בעל האור לציון. מעשה היה בישיבה בשעות הערב, הגיעו התלמידים, והמטבח וחדר האוכל היו נעולים. אז באו לרב, 180 ילדים, תלמידים, אברכים, בחורים, מחכים לאכול. באו לרב ואמרו לו, תשמע כבוד הרב, הם מחכים לאוכל, והכל סגור, זה ביטול תורה. אומר אותו בחור, הרב הוציא כסף מהכיס, ואמר לו, שלח שני בחורים עכשיו, אחד ילך למאפייה להביא פיתות, אחד ילך להביא כדורים של פלאפל, ואתה תלך להביא קצת עגבניות, ויהיה בסדר. הוא אומר, תוך זמן קצר, עומד הרב בעצמו באחד החדרים, מחזיק סכין, ובצורה מיומנת, פורס את הפיתות, מכניס פלאפלים, מכניס זה, טק, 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 והכל מוכן. הבחורים רואים את כבוד הרב בעצמו מגיש את הדבר הזה, ואומר להם, קח בתאבון ותאכל, קח בתאבון ותאכל, והיו מתפעמים. אמרו, אותו ערב, כשאנחנו אכלנו, אנחנו לא ראינו דבר כזה בישיבה. הוא היה מאוד זהיר בכבוד אבא שלו ואמא שלו, ותמיד שירת אותם באהבה ובשמחה, והם משתדל בכל כוחו לעשות רצונם ולחלוק להם כבוד. בתקופת מלחמת השחרור, הוא היה גר בשכונת קטמון בירושלים, וכל ערב שבת היה נזהר להגיע עד לרחוב שמואל הנביא, שזה בקצה השני של ירושלים, כדי לנשק את הידיים של אבא שלו ואמא שלו, למרות הסכנה. למה? איזה סכנה? הבית שלהם היה ממש יושב על הגבול של ירדן. ממש סכנת נפשות. למה? כדי לקיים את מה שאומר הארי הקדוש, שיש בשער הכוונות, שיש עניין, לנשק ידי אמו בליל שבת דווקא. והיה חוזר ברגל עד לשכונת קטמון, והיה חושך אפלה. למה לא רצו שיהיה בלגן? במצוות כיבוד אב ואם היה נזהר בתכלית. גם הוא הזהיר את התלמידים על המצווה הזאת. ובאחד מהשיחות שלו, הוא היה אומר, לעולם אל תאמרו, אמא, אני רוצה שתכיני לי את זה. זה נשמע כמו לשון של פקודה, אלא מה תגידו, אמא, אני אוהב את זה. אני אוהב את האוכל. היא ככה תבין לבד שזה מה שאתה אוהב, והיא תכין. אתה להגיד לה תכין? אל תגיד לה. איפה הכיבוד הורים שלך? הגאון הקדוש, הרב מרדכי שרעבי. הוא פעם אמר על הרב בן ציון אבא שאול, ישנו רב בישיבת פורת יוסף, שאין גדול כמוהו בכל העולם, ועליונים ותחתונים מסכימים עמו. כך העיד עליו הרב מרדכי שרעבי, ורבי מאיר אבו חצר, זכותו יגן עלינו, הבן של אבא סאלי הקדוש, הוא פעם אחת התבטא בצורה נדירה, והוא אמר, הרבה גאונים עברו על מפתן ביתי, וכמו חכם בן ציון, לא ראיתי ולא מצאתי. הנה עובר שס חי, ספר תורה מעלך, כך אמרו עליו, הרבה מגדולי ישראל, היו אומרים, זה ספר תורה שהוא מעלך. הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק וקדוש לברכה, כשהוא הספיד אותו, הוא אמר עליו ככה, חסרה גברה רבה כהי, היה גדול בתורה, גדול ביראת שמיים, גדול בתלמוד, גדול בקבלה, גדול בפסק, גדול בחינוך ילדים. והיה אומר, חזל אומרים, רוכב ערבות, סס ושמח, בבוא אליו נפש, צדיק, נפש נקי וצדיק. הבן ישחי מסביר, מה זה נפש נקי וצדיק? נקי הפירוש שלו, נקי כפיים ובר לבב, נקי במצוות שבן אדם לחברו. ומה זה צדיק? צדיק במצוות שבן אדם למקום, וככה היה הרב. הוא אומר, הוא לעולם לא דיבר לשון הרע על אף אחד, ולא אבק לשון הרע על אף אחד. ככה העיד עליו, מרן הרב מרדכי אליהו זצ"ל. ומי שזכה להכיר את חכם בן ציון, יודע שהוא היה ענה ושפל, וכל כולו אומר, אני לא נבראתי, אלא לשמש את קוני. כל הרצון שלו היה לעשות לחת רוח לקדוש ברוך הוא. מעצמו לא החזיק שום דבר. הוא לא חשב בחייו להוציא חידושים מהתורה שלו. רק אחרי שהוא קם ממיטת החולי שלו, הוא מעיד בספר שלו, בהקדמה לספר הראשון שלו, ככה הוא כותב. שיניתי דעתי, ומבקש אני לעלות כמה מחידושי תורה שנתחדשו לי, ולחוקקם בעת ברזל על ספר. ולמה? כשהוא התפיס את הספר, הוא אומר, כשלמה תודה לקדוש ברוך הוא, על ניסה ונפלאותיו שעשה עמי. ובהקדמה לספר שלו, הוא מפרט בדיוק את מטרת הדפסת הספר שלו. מבקש אני, שיהיה לי לעזר ולזכות לאחר, אריכות ימים ושנים שיהיו שפתותיו דובבות. והוא מסביר איזה תועלת יש לנפטר שאחרי הפטירה שלו שלומדים את התורה שלו. יש תועלת גדולה. והוא כותב בספר שלו, אור לציון, בכל צעד ושעל בחיים, אם ידונן האדם ימצא שחסד השם יתברך עליו תמיד, ועל כל העולם כולו, בכל רגע ורגע. והוא מוסיף ואומר שצריך להודות על כל נשימה ונשימה. למה? כי הרי חיותנו מאיתו יתברך שבכל רגע נותן לנו חיים חדשים. והוא ממשיך ואומר, במיוחד יש להתבונן באדם עצמו שהוא עולם קטן בחיבור חלקה והרכבת עברה והתועלת בכל אחד מהם. ומה התועלת יש למי שמתבונן בחסדי השם? אז כותב האור לציון, אז יקנה לבורא על רוב חסדה וטובו עליו ותגדל לו דעתו, לא התבוננות מביאה קנייה, והקנייה מביאה לידי מה? לידי הודיה. היה אומר שדוד המלך אומר בספר תהילים, עודך על כינוראות נפלאתי נפלאים מעשיך ונפשי יודעת מאוד. דוד המלך הוא הודה לקדוש ברוך הוא על המעשים הנפלאים שלו, כמו יצירת בעלי החיים,
ויצירת העולם, זה פלא, פלא גדול, אבל הוא ירבה להודות יותר על הפלא הגדול שנקרא גוף האדם, יצירת גוף האדם. ואומר דוד המלך, נפשי המסכלת, הנפשי שיש לה שכל שנתת בי, היא יודעת מאוד, היא יודעת במיוחד, היא משכילה להבין את הפלא והנוראות שביצירת הגוף והאיברים הפנימיים, ועל כך אני מודה לך. הוא תמיד היה אומר את העניין, והיה מדגיש את העניין של ברכות השחר, לקרוא אותה בכוונת הלב, ולהשתדל לא להתבלבל בין הברכות. הוא נותן לדוגמה את ברכת פוקח עברים, והוא אומר, נשתדל להתבונן בפירוש של כל ברכה, לדוגמה פוקח עברים, שנזכור שבלילה היינו כמו עברים חס ושלום, ובבוקר הקדוש ברוך הוא בחסדו פקח את עינינו, אז איך אנחנו נוכל להבין את הנס הזה של פוקח עברים? אז הוא מביא משל, הרב בן ציון אבא שאול, והוא אומר, משל לבן אדם שהיה עיוור, ואמרו לו, תשמע, איזה רופא אחד מגיע לעיר, והוא יש בכוחו לרפות עברים, והוא עמד בתור. הוא עמד בתור, כולם עומדים בתור, והוא ראה שהוא לא מגיע לתור, לא הגיע לתור שלו, הרופא כבר הלך, והוא שמע שכל מי שהיה לפניו הצליח להתרפות, אז כמה בצער גדול הוא נמצא, כל מי שהיה לפניו הצליח להתרפות, אם אני עוד דקה אחת הייתי מגיע, הייתי מצליח להתרפות. אז הוא אומר, ואת זה הקדוש ברוך הוא עושה לנו כל יום, הקדוש ברוך הוא פותח לנו את העיניים בכל יום, הוא מחדש בנו הכל מחדש, אנחנו חושבים שזה טבע, אבל זה מעל הטבע, ואנחנו לא מרגישים את חובת ההודיה שצריכים להודות לו. הוא היה מוסיף נדבך על ההודעה ואומר שצריך להרגיש את הטובה ולא להיות כפוי טובה, ולהשתדל בכל כוחנו לעשות נחת רוח לפניו, כך היה הרב בן ציון אבא שאול. והוא לא מסביר את הדברים בדרך של שכר ועונש, תיזהר אם אתה לא תעשה. הוא מעביר מסר מאוד חד וברור ופונה לשכל וההיגיון הישר ואומר, וקל וחומר שלא נמרה את פיו חס ושלום, שלא ייתכן שבשר ודם ימרה את פי יוצרו. הוא היוצר שלך, אתה לא יכול לעשות ההפך ממה שהוא רוצה. הוא כלל לא מבין איך ייתכן שתמרה את פיו של מי שמחיה אותך בכל רגע ורגע נתון. פשוט, קצר וקולע. אין שום היגיון שבשר ודם יעשה משהו נגד הקדוש ברוך הוא. אין היגיון שבן אדם יעשה משהו נגד הקדוש ברוך הוא. ועוד מאמר אחד, הוא כותב האור לציון, הוא מתבטא בשפה ברורה ונעימה, הוא לא יוצא בצורה חריפה ומזהיר. הוא מבאר את דברי רבי עקיבא, את השם אלוקיך תירא, מה לרבות? לרבות תלמידי חכמים. הוא היה אומר בעניין הזה, אם כן, כמה יקר וגדולה וכבוד צריך לתת לכל תלמיד חכם, ואין צורך לומר שאסור לדבר על אף תלמיד חכם. שימו לב לצורת התבטאות שלו, אין צורך לומר. הוא לא העביר ביקורת, הוא אמר את זה בשפה עדינה, אבל הוא מסייג. אם כן, חכמים קבעו שדעתו פסולה, אבל כל זמן שהוא בחזקת ירא שמיים, אף שאין דעתו שווה לגדולים אחרים, אין לפסול אותו חלילה. אל תעביר ביקורת, אל תפסול. ובוודאי שאין לדבר על אף אחד, אבל צריך שמירה יותר לא לדבר על גדולים, כי זה מצוי בעוונותינו הרבים. יש מקרים שגם שוקלים מי טוב, מי פחות טוב, הרב שלי יותר טוב מהרב שלך, ואין ספק שזה נובע מחוסר תשומת לב. יש את הנטייה האנושית, אתה לא אשם, רק בבקשה ממך, אומר הרב, אל תתפתה לעשות השוואה, מי גדול ממי, כי מי באמת יכול לבחון לבבות. ולדעת מה האמת בדברים, ומיד היה דן לכף זכות, ואומר, אין ספק שזה נובע, שימו לב מה היה אומר, לא יוצא, אומר איזה דור, איזה אנשים, זה נובע מסכן מחוסר תשומת לב, הוא תמיד לימד זכות על עם ישראל, ועוד דבר, ידוע שהדרך שלו הייתה רצופה בזכות, ובאהבת ישראל, וגם הוא העיד, שזה הסיבה שהברכות שלו היו מתקיימות, הוא תמיד היה מלמד זכות, והיה אוהב את כולם. וממה נובע הדיבור על תלמידי חכמים? איך אנשים מרשים לעצמם לדבר על תלמידי חכמים? אז היה אומר הרב, על זה ידבר ליבנו, לא זכינו בדורנו לראות כיצד התנהלו תלמידי חכמים, איך הם התווכחו בתורה מתוך אהבה ויראה, ומתוך אהבה תורה וכבוד הדדי, ומתוך זה שאנשים לא ראו את זה, אז הם מרשים לעצמם לדבר על תלמידי חכמים, וזה נובע ממה שהצעירים לא ראו חכמים, לא ראו איך זה סותר וזה דוחה וזה משיב, והשם יזכנו לכבד את התורה ולומדיה, ולכן צריך לקיים, יזהרו בגחלתן. נסיים עם דברים מתוקים של הרב בן ציון אבא שאול בספר אור לציון, הוא כותב, מי שחושב וחוקר איך ובמה הוא יכול לגרום נחת רוח להשם יתברך, הדבר מראה כי אהבת השם נוגעת לליבו, וכפי גודל תשוקתו, כך גודל אהבתו אליו יתברך. כמה המילים האלה מתאימות לדמות המלאה קדושת הוד והדר של הרב בן ציון, שכל כולו היה עבד השם, וכל המגמה שלו, כל החיים שלו, בכל רגע, כל שנייה, היה רק לעשות תחת רוח לקדוש ברוך הוא. לא הייתה לו שום ממשות עצמית. הוא היה נוהג לנסוע לישיבה באותו רכב ההסעות שהסיע את התלמידים לתלמוד תורה, היה נוסע עם התלמידים. שאמרו לו, כבוד הרב, זה לא לפי כבודך. הוא ענה, אני רוצה לזכות לרוח הקודש, כמו הבעל שם טוב הקדוש. שהוא היה יושב בעגלה שלו, שהעגלון היה מסיע גם את החברה היה קדישה. אני רוצה להיות אותו דבר. כל הרצון והמגמה שלו הייתה לעשות רצון השם, תורה ועוד תורה, שהעידו עליו שלאחר השיעור, שהוא היה מעביר שיעור, היה אפשר לסחוט את החולצה שלו ממים, היה אפשר לסחוט אותה ממים, הוא היה מעביר שיעור, הוא היה משתגע, פעם אחת ירד שלג כבד בירושלים, השיעור התבטל,
למחרת הוא שאל את התלמידים שלו, מה אתם הספקתם ללמוד אתמול? אמרו לו ככה וככה, והוא העיד על עצמו שהוא גמר ביום אתמול 40 דפי גמרא. 40 דפי גמרא. והיות ודיברנו על לימוד התורה, אז נסיים במה שהוא אמר לגבי שנת השמיטה. תקשיבו איזה דבר פלא, הוא אמר לגבי שנת השמיטה. הוא אומר, ברוך השם שזכיתי לחבר את החיבור שלי על ענייני השביעית, ונראה לי בסייעת הדשמיה להגיד לכם חידוש. הוא אומר, ידוע שבן ישחי כותב, שעסק התורה ביום שבת הוא הרבה גדול יותר מעסק התורה ביום חול פי אלף. דקה בשבת שווה לאלף דקות ביום חול. ככה כתב הבן ישחי, והפלא יועץ כותב, שגם הדברים, הוא הביא בשם המקובלים, שהפגם של כל דיבור ודיבור ביום שבת, הוא הרבה יותר גרוע מהפגם בדיבור ביום חול. יש מעלה ליום שבת. אז אומר האור לציון, שגם בשנה השביעית שבת הארץ יש מעלה וקיום למצוות ועסק התורה הרבה יותר משאר שנים, כמו יום שבת. המעלה של לימוד התורה בשנת השביעית, בשנת השמיטה, הרבה יותר גדולה משנה רגילה, כי היא נמשלת ליום שבת. והוא אומר, ולכן ראוי להתבונן בימים האלה ולהשתדל יותר בעבודת השם וקיום המצוות ועסק התורה משום מעלתם כי רבה. ויש לאדם לשים לב יותר למעשים שלו דווקא בשנת השמיטה. וגם בחודש אלול שלפני שנת השמיטה יש להתבונן בזה. שהרי יש ראשונים שסוברים שהקדושה בימים האלה מלבד מעלת חודש אלול שבכל שנה. ולדעתי הוא מסיים ואומר, זה הנהגה למעשה ששייכת לכל אדם בשביעית. שלמרות שיש הלכות שביעית שלא מגיעים לכל אחד, אין לנו שייכות לכל מיני הלכות שאנחנו לומדים בשנת השמיטה, בפרט שזה על פי רוב הפוסקים זה מדרבנן. מכל מקום הוא כותב, התחזקות זו שייכת בכל אדם, וראוי לשים לב לזה ולהתחזק ביותר בימים האלה. יהי רצון שאנחנו ניקח מתורתו של הצדיק, בזכות בעל האור לציון רבנו הרב בן ציון אבא שאול יגן בעדנו ובעד כל ישראל אחרים.